שמי יצחק בן בסט, אני יליד בולגריה, עליתי לארץ ב-49 בגיל 10, ומאז אני ירושלמי, מקור חיים, קטמון, ושם גדלתי. הילדות שלי עברה במקור חיים, שכונה נהדרת, ואני אוהב לשחק מגיל צעיר מאוד. אני חושב שההתחלה הייתה בבית ספר עממי, יעקב בנה הדריך אותנו, והוא נטע בי את האהבה למשחק. הסיפור הוא די ארוך, אני המשכתי אחר כך בתיכון, אני ביקרתי בבית ספר תיכון, אבל למדתי דרמה. פה, לא רחוק מכל ישראל, בסמטה, למדתי דרמה והופענו בכמה הצגות. אם אני אספר לך, בזמנו הייתה להקת אורות פה בירושלים, שבין משתתפיה היו מספר לא מבוטל של קריינים ועובדים של כל ישראל. אני אזכיר שמות: יפה יערי, שפירה, פלטיאל בן לייש, והופענו קודם כל להצגות לילדים. הופענו פעם בהצגה ויליאם טל באדיסון. מה היה התפקיד שלך? אתה זוכר איזה תפקיד אחד? התפקיד שלי היה אחד הנציבים בהצגה של ויליאם טל. ויליאם טל בתרגומו של ביאליק, חתיכת סיפור מאלף עד תף. יורם גאון השתתף בתפקיד בכיר בזה, אז ככה שאני יכול להגיד, השתתפתי בהצגה עם יורם גאון. העניין הוא שהוא לא יודע את זה, אני יודע. יש לי את זה אמנם רשום בתוכניה שאני שומר, אבל הסיפור נמשך אחר כך שנים רבות.